שאנחנו הולכים, דבר ראשון, הפרי שלי זה יהיה אורך רוח, כמו שאתם רואים שם. ואני רוצה ללמוד על סבלנות, ושאנחנו ממש נדע איך לעשות את זה ואיך שיהיה לנו בחיים שלנו את סבלנות. אז לפני שאני אספר את הסיפור, אני רוצה שנקרא פסוק, ואני גם רוצה שגם תפתחו איתי. אז בואו נלך לאיגרת יעקב 5:7-8, ואני אקרא. רגע, כולם מצאו? אז זה מה שזה אומר. הנה העיקר, מחכה לפרי האדמה. התעזרו אורך רוח עד בוא האדון. אחי לכן גם אתם התעזרו אורך רוח. ומאחל לו בסבלנות עד שיזכה לרועה ומלוחש היקר כי קרוב. להיות האדון, כוננו את לבבכם. אז בקיצור, כתוב פה שאנחנו צריכים לכונן את הלב שלנו עם סבלנות, שאנחנו יכולים להיות מוכנים לבוא שנייה של המשיח. ועכשיו אני מבקש מגבי לקרוא בראשית 16 עד 7, עד פסוק 7. מאחד עד 7. ראשית 16 מ-1 עד 7. ושרה אשת אברהם לא ירדה לו, ולה שפחה מצרית ושמה הגר. ותאמר שרה אל אברהם, הנה נא הצרני אדוני מלדת, בוא נא אל שפחתי, אולי יבנה ממנה וישמע אברהם לכל שרי. ותיקח שרה אשת אברהם את הגר המצרית ושפחתה מקץ 10 שנים, לשבת אברהם בארץ נען, ותיתן אותה לאברהם אישה לו לאישה. אז בקיצור, אתם רואים פה שאנחנו יכולים לראות ששרה לא אכלה ללדת ילדים, וזה מאוד עצוב בשבילנו. ויום אחד שרה הביאה את הגר המשרתת ואמרה שאולי אלוהים יכול לקיים את ההבטחה שלו דרכה. ביום אחר הגר אמרה שעכשיו אני כמו עכשיו אני אשת אברהם. וכמו, טכנית היא כן. כי כמו שאנחנו שמענו, שגבי אמר ששרה נתנה את הגר, המשרתת שלה, לאברהם כאישה. אבל שרה הייתה מאוד מאוד מעוצבנת, והיא זרקה אותה למדבר. אז פה אנחנו רואים בסוף הסרשה שלנו, סיפור, שלבסוף אנחנו יכולים ללמוד שאנחנו צריכים להתעזר בסבלנות ולא להיות כמו אברהם, לא להיות כמו שרה שזרקה את הגר, ושיהיה לנו סבלנות, כי זה מאוד טוב שיהיה לנו סבלנות, וגם שאז אנחנו יכולים לראות שאם אין לנו סבלנות, אנחנו לא יכולים לקבל את הדברים הטובים בחיים. בדיוק כמו שאנחנו רואים את החלק הבא של הסיפור, שרה כן מקבלת את הבן שלה, שזה יצחק. ואז לעולם לא לשכוח שאלוהים יכול לעזור לנו בכל דבר, לא משנה מה זה, ושיהיה לנו סבלנות. Amen.